יש אנשים שלא מרגישים את הלהבה אשר בוערת מבפנים, היא בתוך הנשמה מהירה וחמה. יש אנשים המחפשים את האורות במקומות הרחוקים, את הניצוץ התמידי שבכל יהודי. זה הסוף, מלבדו אינו, אז ניתן יד ביד ונחקור. Time to light the fire now. תדליק את האש, תגיד לי אם יש, נעיר את הלילה, הלילה כולו. תדליק את האש, תגיד לי אם יש, נשאיר עד הבוקר, הבוקר יבוא. תדליק את אנשים